צבוני! איפה אתה, צבוני? או! הנה אתה! איפה התחבאת? צבוני? למה אתה עצוב? אני יודע. אתה בטח כבר רוצה בת זוג, כמו שאר החברים שלך. אל תדאג. רק תגיד, ואני אמצא לך צבונת, חתיכונת, מתוקונת ויפהפיונת. בוא, אני אראה לך כמה תצלומים של צבות שאני מכיר. בסדר? הנה. נו, צבוני, תסתכל. מה דעתך על צבינה? לא. היא יותר מדי שמינה. טוב, אז מה דעתך על צבית החייכנית? לא, מרוב חיוך אני לא יכול בה להביט. ומה דעתך על צברלה? היא נראית לי כמו מקרלה. צבוני, מה עושים? איך אנחנו אותך מרצים? אתה לא מבין, גיא. אצלי זה שונה. נו בסדר, שונה זה לאו דווקא משהו רע. תהיה תמיד אתה עצמך. לך עם האמת שלך. ואז תהיה מאושר. תחזור אחריי. תמיד אהיה מאושר. תמיד אהיה מאושר. יפה מאוד. בוא ואספר לך סיפור. על צב קטן בדיוק כמוך, שהגשים את חלומו. צב אחד ומיוחד שהתאהב בגולת התרנגולת. מה? צב שהתאהב בתרנגולת? כן. אתה יודע מה? מה דעתך שנעשה הצגה לך ולכל הילדים, ואתה תהיה בתפקיד צבוני המקסים? אני? לשחק? יש! אני כל כך מתרגש! אבל אני בעצם גם פוחד ומתבייש. צבוני, ממה אתה חושש? טוב, בסדר, אני מסכים. יופי, אז מתחילים. קהל נכבד, בואו ואספר לכם סיפור נחמד. סיפור שישמע לכם אולי קצת מוזר. תרצו תאמינו, לא אז לא. אבל תראו כיצד הוא מתרחש לנגד עיניכם. סיפור על אהבה בלתי אפשרית שבזכות כוח הרצון הצליחה. מעשה בצב אלמוני שקוראים לו מר צבוני, שביום אחד לפתע הוא נדלק כשפגש בגברת גולת במקרה שם במכולת, כי בכזו קרבולת הוא חשק. היא בלהט האזינה כשהועט מיד בתחינה, לביתי אותך אזמינה לפגישה. אך אבוי יש בעיונת, כי זאת גולת תרנגולת, ובבית אין קיבולת לאישה. תגידו ילדים, יש לכם אולי רעיון איך אפשר להכניס תרנגולת לתוך שריון של צב? גם צבוני ניסה להכניסה, ואי אפשר, אבל החליט להיות מאושר. ואז מירון הגה צבנו רעיון. למה שלא תעלי ותשבי לי על השריון? הוא יהיה לך למעון. כן, חברינו לא עשו חשבון, כי אסור לוותר על אהבה ממבט ראשון. הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה על ביתו, ממטולה עד אילת צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון הוא נשא אותה מרון. יום אחד הציע גולת. בעלי, למה שלא נעבור לגור בבית שלי? הן עוד מעט יחלו הגשם והמבול. אז למה שלא אזמינך אליי ללול? כן, אכן, הלול היה בית לתפארת.
אך היה שם תרנגול. עם קרבולת אדרת. מי שם? זו אני, גולת התרנגולת. גולת שלי, חזרת אליי. מה שלומך? כמה זמן חיכיתי לך? מי אתה? מי אתה יצור מג'לול? אתה רוצה לגור אצלי בלול? תגיד, יש לך קרבולת? האם אתה יודע לקרקר כמו תרנגולת? אני לא ממש עומד בסטנדרטים. אז איך אתה בכלל מעז? קדימה, תתחפף מפה מהר ותשאיר לי את גולת שלי כאן בחצר. אז התרנגול בלהט התאפק שלא לגעת, ודרש רק את גולת ולתמיד. אך כשהיא סרבה בתוקף, הוא הפנה לה את העורף, וגירש אותה לחורף המפחיד. ואז החורף הגיע. מרגישים את הרוח, ילדים? וגשם! אוי ואבוי! גשם אז ירד. אבל הזוג שלנו לא פחד. נשאר ביחד ולא לבד. הרי יש להם אחד את השני, נכון? הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה על ביתו, ממטולה עד אילת צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון הוא נשא אותה ברון. ואז, כך המשיכו וצעדו, בקיץ ובחורף, בחזית ובעורף, בקור הגשמים ובחום השרבים. וכך המשיכו, והם היו מאושרים. ויום אחד, הפתעה. וליקטו אספו בשקט עשב שורש ואספסת, והקימו כן תפארת על הגב. ובאושר גולטילה אל תוכו ביצים הטילה, ולדגור מיד התחילה מעליו. כן, 3 ביצים הטילה גולת. וכך המשיכו זוג האוהבים, כשגולת דוגרת על 3 הביצים. עברו הימים, ומתוך הביצים בקעו 3 ילדים. איך הם נראו? כן, אתם יכולים לראות. מוזר ביותר. אבל, למי אכפת? לראשון קראו שריון. לשנייה קראו קרבולת. ולשלישית, לקטנה החמודה והשובבה, קראו פולקלה. כן, כך הלך לו אבא צב, ועליו אמא גולת, דוגרת ומחממת את 3 הילדים. וכן, כולם היו מאושרים. הוא נשא אותה על גבו, הוא נשא אותה על ביתו, ממטולה עד אילת צעדו לאט לאט, מהנגב לצפון הוא נשא אותה ברון. כן, היו כאלה שלעגו לזוג,
היו שחשבו, יופי של זיווג. רבים חשבו, זוג מוזר. אבל כולם הסכימו, מוזר, אבל בהחלט מאושר. ואל תתפלאו ילדים, אם יבוא יום ותפגשו אותם ביום מן הימים, בהרים, בעמקים, בשדות ובכרמים, שכן עד היום הם ממשיכים וצועדים, ובהחלט כולם מאושרים.